גם אני מתפעל, זה אחד מהפסיפסים הכי יפים בארץ בתקופה הביזנטית בכלל, מאוד לא מוכר, רשות העתיקות, זה נחפר בשנות ה... רוני, מתי? התגלה ב-64, נחפר... כן. ולמעשה, עשו פה עבודות שימור בעזרת האנשים המקומיים, שהביאו את זה למצב הנוכחי, שהוא מצב מעולה, מעולה לזה. מי שיכול לא להיות, לצלם וללכת ולהיות מסביב, זה עדיף. בסדר? כמה נקודות שאני רוצה להראות לכם פה. אז דבר ראשון, ממשיך למה שהראיתי מקודם. אני אציג לכיוון הזה, בסדר? אני מקווה שזה יספק את רובכם. דגם של כנסייה ביזנטית, כמו שאמרנו, אטריום עם בור מים, נרטקס, והאולם, אני, תקנו אותי, לא הכנסתי את המילה בסיליקה. בסיליקה זאת אומרת אולם עם טורי עמודים, במקרה הזה הכנסייה. כאשר אתם רואים את האפסיס במזרח, את הבמה, ובואו נראה את זה בשטח. ואז תוך כדי שאני מסביר את זה, אני מבקש, אני אשאין את זה ככה, תגידו לי מה מוזר ומה שונה. אמרנו שיש כל מיני יוצאי דופן, אז תנסו להגיד לי מה הם יוצאי הדופן פה. מה בכנסייה הזאת שונה. כל החלק המזרחי, המערבי של הכנסייה חסר. הכנסייה הייתה עוד יותר גדולה, לא נשאר. פשוט התפורר במורד, כמו שבצד, בעיריו, התפורר בצד הצפוני, פה זה התפורר בצד המערבי. זה פחות או יותר מרכז הכנסייה, כלומר, הסכימו אותי שהיא הרבה יותר גדולה והרבה יותר עשירה מהכנסייה בעיריו. שטיח הפסיפס, שפה אפשר להציג את הנושא הזה בניגוד לדוגמה בעיריו, כי פשוט לא חשפנו מספיק, פה כל האולם, כל האולם זה די נדיר, כל האולם הוא שטיח ניצנים פשוט. זה אגב בדיוק אותו דגם שניקיתי אתמול בבית הבק. אבל עוד פעם אני מבקש, מי שיכול להיות בצדדים האלה, עדיף. לא על הפסיפס. דגם ניצנים? הבנתי אותך. דגם ניצנים על כל האולם, וכל האולם מוקף במסגרת השליב היפה הזאת שאתם רואים מסביב, באמת מהיפות שיש בארץ. במה שרובה לא השתמר, היא יחסית גבוהה. מישהו שם לב עד עכשיו משהו שונה? איפה העמודים? הנה, זה האומנות פה, אתם רואים? בסדר, משוחזרים כמובן, זה לא המקורי. בסדר? שלושה הבסיסים, גם בעיריו היו שלושה הבסיסים, בחלק מהכנסיות יש אחד, חלק יש שלושה. יש פה סורג. יש פה סורג. הוא עומד הפוך, נכון? הסורג. גם מאחורייך, אגב, אסתי, יש סורג מאוד יפה, לא צריך לקום, הוא פשוט משוחזר, יש שם דגם של איל. זה סורג עובד בצורה כזאת, ובדרך שתצאו החוץ, אתם תראו את העמודים שוכבים מצד שמאל שלכם. זה מקורי? זה מקורי. זה מקורי בחלק... לא, סליחה, זה המשוחזר. זה המשוחזר, אבל להדגים, אתם רואים את ה... נדגים פה, בסיס את העמודון, בסדר? שממנו יוצאים לוחות. עמודון לוח, עמודון לוח. אבל מי שאומר פה, זה אפור, זה... אמרנו שזה צריך להבדיל בין הכמרים לקהל, בין הבמה לאולם. מה זה עושה פה? אם את מושכת בכתפיים, מה אני אגיד? נכון? כלומר, בעצם הוציאו שטח מהתחום של הקהל. עכשיו בואו נוסיף למוזרות. מעבר לסורג פה שאתם רואים שהרוס בקטע הזה, ומי שרואה גם בצד השני זה אותו דבר. כלומר, למעשה... יש פה סורג שיוצא החוצה לתוך האולם, צריך לעבור במסדרון כזה, וכאן אתה בשטח שתחום בסורג, ואז יש עוד מדרגה, שמן הסתם עם עוד סורג, שהולכת לבמה עצמה.
במה בשני מפלסים. מבינים את זה? נוסיף לזה שמי שרואה שיש חוץ מהסורג הזה, יש פה גם את שלושת הבסיסים האלה פה, שלושת הבסיסים האלה פה. רואים את זה? שמה זה? עוד לא דיברתי על זה, אז מי שיודע, יופי, הוא מנחש. מקום מוגבל לתפילה. מזבח. מזבח יש רק אחד בכנסייה. על מזבח אחד ניתן לעשות מיסה אחת ביום אחד. אז מזבח יש רק אחד בכנסייה, אפשר קפלות, צדדיות בתוך אותה כנסייה. מישהו אמר אמבו? אמבו אין בגליל. אמבו זה במת מטיף. יש היום מי שמכיר בקתדרלות באירופה, אין בגליל. יש, מופיע אחר כך, מופיע בערביה, מופיע בפלסטינה, בגליל אין. בפניקיה, אפשר לקרוא לזה בשם, בפניקיה אין. מה זה? איקונוסטזיס. זה האיקונוסטזיס שאתם מכירים בכנסיות המזרחיות, שמגיע לגובה כל הכנסייה, מתחיל מהסורג הזה. אבל אין כזה דבר בזמנו. זה בסיסים של שולחנות. שולחנות. שני שולחנות שעמדו משני הצדדים, וזה בוודאי בנוסף למזבח שעומד בדיוק איפה שאתה עמדת. כבר לא. אז למה יש שני שולחנות כאלה? שולחנות האלה הם שולחנות של קוראים. מי שלמד בישיבה, סטנדר. שולחנות ששמים עליהם ספרים ומקריאים. כמו שמהאמבו, מי שמכיר באירופה, המטיף נותן את הדרשה, יש את זה גם כל מיני סרטים, כי הוא, למה? כי הוא קרוב יותר לקהל, נכון? מאשר שם. השולחנות האלה מקרבים את הקוראים לקהל. וזה יש רק בפניקיה. קוראים מה? כתבי הקודש. תהילים, לצורך העניין, לדוגמה. זאת אומרת, בגלל כנסיות רגילות שיש אחד, שתיים? לא, שיש רק אחד פה. סורג שם, שם, שם. סורג אחד פה. נכנס לפה ישים הרגילים. כן, בפניקיה יש כנסיות שיש להם אחד פה, ואחד או שניים פה. אז זה מתחם חשובים או ל... כל הבמה היא מתחם החשובים, כמו שאמרנו. אבל פה יש שני מתחמים לחשובים. הריבוע הזה. הריבוע הזה. שאני עומד בתוכו. בסדר? וזה קורה רק בפניקיה. יש לנו את זה בעוד כמה כנסיות, גם בלבנון וגם בישראל. אבל יש פה משהו מוזר. מי שרואה, יכול לראות, מי שיושב בצד הזה, בוודאי יכול לראות שהסורג הזה חותך בגסות את הפסיפס. כלומר, היה פסיפס, פרקו אותו, תקעו לתוכו את הסורג, ואז השלימו אבנים משני הצדדים בצורה בחווה. כלומר, יש לנו פה התפתחות בתוך הליטורגיה, בתוך הטקס הפולחני של הכנסייה. עוד בתוך התקופה הביזנטית, ב-200 שנה בערך האלה, בין 500 ל-700, אני מתארך את זה יותר לכיוון ה-500, בין 500 ל-600, בתוך הפולחן הזה, שפולחן, אתם יודעים, זה פולחן, זה אחד הדברים הכי מקובעים שיש, כי זה מה? קדוש. קדוש הוא, נכון, הוא בא מאלוהים. אז לאלוהים לא משנה את דעתו, נכון? הוא יודע הכי טוב. אז למרות זאת, פה משנים את הליטורגיה, משנים את הקדושה, ומכניסים את הסורג הזה. יש כנסיות שבהם זה מקורי, פה זה לחלוטין ברור שזה מאוחר יותר. יש אפילו כנסיות שהבמה מתרחבת, הבמה עצמה מתרחבת, והם מוסיפים שולחנות גם על הבמה עצמה. לא אכנס ללמה זה וכמה זה, זה יש לי כמה תיאוריות בעניין, שפורסמו בדוקטורט, אבל יש פה התפתחות בתוך הקדושה, וזה מה שמעניין. כי זה מעבר ל... עכשיו, למה פה יש את המסדרון, בניגוד לזה שפה אין מסדרון בכנסיות, נכון? שאלה מצוינת. לדעתי, הסורג הזה הוא נבדל לא רק בעצם הסורג, הוא נבדל גם במדרגות שעולות למעלה.
שזה נותן הפרדה בין ההיררכיות. פה הסורג הוא בגובה הרצפה. אז אם אתה משאיר את זה ככה, כל אחד יכול בטעות לבוא ולהיכנס, או לפחות יש פחות הפרדה בהיררכיות, הפרדה פיזית. המסדרון הזה מוסיף את ההפרדה הפיזית וההיררכית בין הקהל לבין הכמרים. עוד שאלות. שאלה מצויינת, בוא נגיד ככה, זה כנראה היה ככה במקור, אחרת הפסיפס לא היה שורד. מה זה? סליחה. למה הרצפה משופעת? אין, זה חתיכת שיפוע. בהרבה מאוד מבנים קדומים, בוודאי מבנים גדולים, יש שיפוע כדי לנקז. כן, הולך טוב עם הספונג'ה של יום שישי. אבל השיפוע פה הוא גדול. בכל מבנה כזה גדול בדרך כלל יש איזשהו פילוס. חורבת חשק, מרימים קשתות ומילואים בשביל להרים צד אחד של הכנסייה. פה עשו את זה ככה, יכול להיות שהאבן הקורקר, הרי פה בונים מקורקר, שם בונים מבערב דונים, בונים מדולומית. האיכות של הקורקר, זאת חרה של אבן, סליחה, לבנייה, לא אפשרה את הרמה היציבה של החלק הדרומי, לא בנו על זה, תרתי משמע. כן. בדרך כלל אצל היהודים שמגיע סלר חיצוני יותר, לא אכפת לו באסתטיקה, ובנים השם לא רואים את זה עד היום. במילה אחת לגבי האסתטיקה של הנצרות, כי אנחנו עדיין מתעסקים בקדושה, בנצרות הוויזואליה, ואתם תחשבו, כל כנסייה, קתדרלה שביקרתם בה, תגיד את זה, הוויזואליה היא מאוד חשובה. בכלל, כל הטקס הוא הרבה יותר מרשים, עוגב, כל מיני כאלה דברים. ביהדות, איזה חזן ששר בקושי. זה מחזק את הנקודה שחותכים את הפסיפס הבאמת יפה הזה, הבאמת יקר הזה, בשביל מה? בשביל משהו חדש בקדושה, בליטורגיה. יש כפר מסביב, לא נחפר לו שום דבר, זה מתחת לבתים, אין לו שום מושג על הכפר עצמו. לא, זה הקיר. זה קיר וזה קיר של הכנסייה. זה הקירות, לא המבנה על. כן. עוד דבר אחד, שאם תשימו לב, אתם רואים שיש כל מיני חורים, שקעים, בפסיפס. זה האבנים של הקירות שנופלים על הפסיפס. ואם תסתכלו, יש כתמים שחורים על הפסיפס. ואם תסתכלו גם לאבנים בדרך שאתם יוצאים החוצה, או על הלוח סורג הזה מאחורה, הם מתפוצצו מחום. הכנסייה הזאת חרבה בשריפה אדירה. תארו לעצמכם מבנה כזה גדול עם גג בערך כמו זה, שכולו קורות עץ, נדלק. וזה מה שקרה בכנסייה הזאת, ומצאו אותה בחורבן טוטלי. יש נקודה מעניינת שיש סדרה של כנסיות בפניקיה שהן חרבות. מתי? קצת קשה להגיד לכמה שאני יכול לדייק. זה תחילת מאה שביעית. מי מגיע לפה במאה השביעית ויכול להרוס? מוסלמים. תגידו כולם ב-640 בערך. ותודה רבה, הפרסים ב-614. הכנסייה הייתה שתי קומות, נכון? כן. לא, מה זה שתי קומות? קומה, לא קומה שאפשר לי... רוב הכנסיות היו כנסיות שיש להם רק קומת תאורה, כלומר לא היה גלריה, לא היה עזרת נשים ברוב הכנסיות. כן. דירוג. הדירוג הזה נותן תאורה מהקומה העליונה. אתם זוכרים שהראיתי לכם בערב את האבן עם החריץ? מה שיפה בארכיאולוגיה שלפעמים פריט אחד כזה יכול, אם אתה מכיר אותו ויודע לשים אותו בהקשר שלו, לתת לך תובנות שלמות. האבן הזאת עם החריץ היא התושבת של המעקה של אותה גלריה. אז בערב יש אותה, בגילון יש אותה, בחשק יש אותה. גלריה דוגמה שנייה.
זאת אומרת שמה שקורה שמעל קו העמודים הזה יש עוד מעקה, משמע היה מדרגות, משמע היה קומה שנייה, משמע בכנסיות האלה כן יכלו לעמוד למעלה. כן הייתה גלריה בניגוד לכנסיות שבכל אזור אחר כמעט. בוא נגיד כל אזור אחר במזרח התיכון. עזרת נשים במובן של למעלה, לא במובן של נשים. נשים בכנסיות האלה, כמה שאנחנו יכולים להגיד, נשים היו בחלק האחורי, המערבי, וגברים בחלק הקדמי. כמה שאנחנו יודעים. לא יודעים הרבה, אבל זה כנראה. הפסיפס כמעט כולו מקורי. כמעט כולו. בסדר? עכשיו, מכיוון שאני דיברתי יותר מדי בערב, אני מנסה לדבר פחות פה, להשלים את זה קצת, ואני רוצה שאנחנו נצא למעיליה, סליחה, אני בדיוק מול המערך שלנו במעיליה. אני לא מכיר את זה מהממצא, אני לא זוכר דבר כזה, אולי אני מפספס משהו. רוני? אבל תקן אותי, זה נמצא פה, אני לא זוכר דבר כזה. זה הדבר הזה, אני קורא לו, אבל מאוד מאוד בקצרה, כי אנחנו עושים לזה לפעם הבאה. חנות המזכרות הראשונה של נעריה, מכיוון שהדבר הזה זה רליקווריום שהיו שמים פה עצם של איזה קדוש, שהיה חושה בפרס, יש כאן פתח שהיו שופכים שמן, ופה יש פתח כזה, שאם אתה מגיע אליי פה בתור צליין, ואתה כל כך מתפעל מכל מה שאחריה שדר כאן, גלריות, פסיפסים, מדהימים, אתה רוצה לקחת בסקרת, תכף תוציא לי את הלדר, ואני מתחיל להיכנס לי את הצלב, את השולחן, אני אומר לך לא, תבחר מפה איזשהו כלי זכוכית שאנחנו מרשים, כן, כזה דבר, למשל, יש כלי זכוכית רבים שנמצאו פה. אמפולות כאלה. ואז אתה לוקח איתך את הקדושה לכל מקום. זאת אומרת, תצאים שמן על החלק הקדוש. על החלק הקדוש. אתה מקבל את הקדושה. בדיוק, אני מקבל את בסקרת. זה איזשהו שרידים של איזשהו קדוש. האם זה באמת העצם של הקדוש? לא יודע. אני חושב שיש שלוש כנסיות שבהן נמצא הראש של יוחנן המטביל. אבל בגדול, הבן אדם בא ומאמין שהשמן שיוצא מפה הוא לוקח איתו בשמן הזה את הקדושה, את הברכה של הקדוש. אוי. טוב.